קיבלתי טלפון מראש המועצה של גליל התחתון, קוראים לו מוטי דוטן. הוא היה עם משלחת של ראשי ערים בגרמניה. והיות בו היה ראש המשלחת, נתנו לו לדבר שם. כשהוא גמר לדבר, ניגש אליו אחד מחברי הכנסת הגרמנים של המקום, ואמר לו, אני צריך לדבר איתך בפרטיות. לקח אותו הצידה, אמר לו ככה, שאבא שלו, של אותו גרמני, מת לא מזמן, ולפני שהוא מת, הוא גילה לו את הסוד שלו, שהוא היה אחד מהמפקדים בחיל אוויר הגרמני, בזמן היטלר למח שמו, נאצים. ואחד מהתפקידים שהם קיבלו זה היה להרוס את הבתי כנסת. הוא כמפקד רצה לדעת מה זה הבית כנסת כל כך חשוב להרוס אותו, מה זה? אז הוא התגנב באחד הבתי כנסת בגבול רוסיה-פולין, נכנס, ראה את העולם, ראה את ארון הקודש, ניגש לארון הקודש, פתח, ראה את הספרי תורה, נגע בספר תורה, ראה שזה קלף, פרמט, הוציא את הספר תורה, שם את זה על השולחן, והפרמט מצא חמנה, הוציא את התעודת חוגר שלו, של הצבא, שם את זה על הספר תורה, וחתך מהספר תורה, מהכנף, בדיוק כמו שזה, לפי התעודה שלו, שזה יהיה כמו שהילדים בבית ספר, אז המחברות שלהם, איך קוראים לזה נקרא? קריחה. מעטיפים. קריחה. קריחה. כך הוא עשה קריחה מהדבר של הספר תורה, הוא עשה מזה נרתיק קריחה על התעודת חוגר שלו. אומר לו אבא שלו, אני מחזיק את זה בכיס כבר יותר מ-60 שנה. אני מרגיש שאני הולך למות, אני רוצה שזה יגיע לארץ ישראל. אמר לו, הוא הוסיף לו לאדם קדוש, לארץ ישראל. בקיצר, מוטי דוטני לקח את זה, הוא החליט בדרך לתת לי את זה. צלצל אליי ומוטי דוטני לקח את זה, הוא החליט בדרך לתת לי את זה. צלצל אליי ואומר לי, אתמול הגעתי ואני רוצה לתת לך את זה. אני, כשאני קיבלתי את זה, זה התעודה של הגרמנים. זה הסמל של היטלר למחשמם וזכרם, זה הגרמני, זה אבא. וכאן יש את כל הטיסות שהם עשו ואת כל מה שהם... מה שעשו שם, אני לא יודע, כל הפרטים הם החותמות. זה החלק של הספר תורה שהוא חתך. עכשיו, כשאני קיבלתי את זה, רציתי לראות איזה קטע הוא חתך. בתורה יש 600 אלף אותיות, בראשית, שמות, ביקרא, במדבר, כל התורה. יש קטע אחד שמדבר על השואה. קטע אחד שמדבר על התוכחה. תראו מה הוא כתב, מה הוא מצא. הוא במצור כאשר יציק לך אויביך ושעריך. אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה, להירא את השם הנכבד והנורא הזה, את השם אלוקיך, ויפלא השם את מכותך ואת מכות זריך, מכות גדולות ונמנות וחולאים רעים ונמנים, ושיב בך כל מדבים מצרים, אשר גרת מפניהם, דפקו בך גם כל חולי וכל מכה, אשר לא כתוב בספר הזה. יעלם השם עליך עד איש מתך, יהיה השמדה, ונשארתם ממתי מעט. ובצד השני נכתח, וניקח את ארצם לעלות לארץ ישראל. עכשיו, גוי גרמני, לא יודע עברית, אבל לא יודע מה הוא עושה. הוא פתח. ושם את זה, ככה על זה, וככה הוא מחזיק את זה אצלו 60 שנה בצורה כזאת. רואים מכאן את ההשגחה העליונה. התורה מגלה לנו, היה תוכחה לא פשוט, אמרתי, תתעוררו בתשובה. יכול להיות שזה ששלחו לנו את זה עכשיו, כל הסיפור, כדי לעורר אותנו, שחס וחלילה לא יקרו לאסונות ולא יהיו דברים טובים. אז להתחזק. באהבת השם, ביראת השם,
ומה שמתחזק יותר, בעזרת השם, השם יעזור שלא יהיה יותר צרות לעם ישראל. אמן. ונזכה לגאולה השלימה, אמן. אמן, אמן. אמן.